שלום לכולם, אני שער שושן, איתי נמצא דניאל שולדנפריי, מנהל מותג בלו בישראל. צהריים טובים, דניאל. צהריים טובים, מעניינים. מצוין. ובכן, קודם כל, תודה רבה שיכולת להגיע אל השידור שלנו כאן. אנחנו גם דיברנו על דני תשובה, הוא חולה היום, אנחנו נאחל לו רפואה שלמה. ואני מאוד שמח שהגעת, כי באמת יש לנו הרבה יותר מה לדבר, בעיקר בגלל סוג המותג הזה בלו, שהוא מאוד מעניין. אז לפני שאנחנו מתחיל, תן לי פה 30 שניות מי אתה, מה זה חברת בלו, ומה יש לו להציע. אוקיי, אז חברת בלו היא חברה אמריקאית, הוקמה על ידי משפחה יהודית נחמדה, משפחת אוהב ציון, משפחה שהגרה לדרום אמריקה בשנות ה-60 ואחר כך עברה לארצות הברית. היא הוקמה ב-2009, היא לא חברה חדשה, שהרעיון מאחורי המותג זה להציע סמארטפונים במחירים מאוד נמוכים, אבל שומתים באמת יחס תמורת תועלת כאילו הכי גבוהה שיכולה להיות. בגדול, השילוב שהם לקחו, הם הלכו על ייצור בסין, המכשירים מיוצרים בסין, המותג הוא אומנם אמריקאי אבל מיוצר בסין, אבל הם לקחו את זה ביחד עם בקרת איכות אמריקאית. כל המכשירים עוברים בקרת איכות כפולה גם במפעלים בסין, גם אחר כך בארצות הברית לפני שהם יוצאים החוצה, וככה בעצם הם מצליחים לנצל את העליות הנמוכות של סין ביחד עם בקרת האיכות האמריקאית, ולוודא באמת שהמוצר הוא לא רק זול, הוא גם אמין, הוא גם טוב, הוא גם עושה כל מה שצריך. עכשיו, בלו זה בין החברות היחידות שיש להם מכשיר סלולרי עם סוללה של 5,000 מיליאמפר. נכון, הבלו סטודיו אנרג'י, אם אני לא טועה? הסטודיו אנרג'י אפילו, למרות שהוא לא מוצר חדש, אפילו הבאתי אחד איתי היום. עכשיו, אני ראיתי המתחרה היחידי שלו בנפח הזה של הסוללה, זה אסוס זנפון מקס, אני חושב שיש לו גם את אותו דירוג של מיליאמפר. נכון. פעם נפגשנו, סיפרת לי על תגובות ממש טובות שהיו על המכשיר הזה, שאתה מחזיק לאנשים הרבה מאוד זמן. נכון, נכון. זה דרך אגב הסיבה שהבאתי מוצר שהוא כמעט בן שנה, ועדיין הבאתי אותו איתי היום. הוא עדיין נמכר, הוא עדיין נמכר במספרים מאוד מאוד גבוהים. לאנשים נמאס, נמאס להם ממכשיר שנגמרת לו הסוללה ב-4 אחר הצהריים. כמה זמן זה מחזיק בערך? משתמש כבד יכול להגיע לכמעט יומיים עם זה, משתמש ממוצע גם 3 ימים בקלות. גם היופי שלו שהוא גם מתאים מכשירים אחרים. אז אם אתה הולך עם חבר והוא נתקע בלי סוללה, תחבר אותו אליך, דאג דאג גם לא. עכשיו, יש מגוון די רחב של מכשירים לבלו, תראו לי, למה יש כל כך הרבה מכשירים? הם נראים לי מאוד דומים. כן, מה שקורה בחברת בלו, באמת מוציאים המון דגמים, יש להם את היכולת להוציא 2, 3, 4 דגמים בחודש. בחודש, לא בארץ. זה העניין, שבלו היא חברה, היא פחות קצת מוכרת עדיין בארץ, אנחנו עובדים על זה, ואני מתאר לעצמי שבתוך זמן קצר יכירו אותה הרבה יותר טוב, אבל בחול היא חברה מאוד מאוד גדולה, חברה שמוכרת כ2 מיליון מכשירים בחודש, והיא מוכרת במגוון מאוד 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 רחב של שווקים, משווקים, שכנים שלנו, ירדן, ערב הסעודית, כל מיני מקומות כאלה, דרום אמריקה מאוד מאוד חזקים, עם הקריבים, בהודו, ולכל שוק יש את השיגונות שלו. לאחד יותר חשוב מעצמה, לאחד יותר חשוב המעבד והעיצוב, אז הם פשוט מייצרים באמת המון המון דגמים, אבל כל דגם שיוצא יש לו את השוק היהודי שלו, למרות שבארצות הברית אתה יכול לקנות את כל המגוון, אבל בסופו של דבר הרעיון הוא לתת תשובה ומענה לכל סוג של לקוח, ויש להם הרבה מאוד סוגים של לקוחות. כל המדינות שציינת הם שווקים מתפתחים כאלה, שהם רק ככה, הם בדרך כלל משתמשים במכשירים מאוד, מאוד זולים, פשוטים, שעולים, אתה יודע, $10, אם לא אולי $100. אתה חושב שאנחנו נראה גם את המכשירים הסופר אולטרה זולים האלה בארץ, או שפה זה לא השוק לדברים האלה? תראה, אנחנו מביאים גם את הדגמים המאוד מאוד פשוטים, אומנם אנחנו עוצרים במה שנקרא דור 2, יש להם המון מכשירים לבלו שהם רק דור 2, אין להם אפילו דור 3. מן הסתם אנחנו לא מביאים אותם לארץ, אבל קח דוגמה את המכשיר הזה, דגם שנקרא Advanced 4, הוא דגם חדש לגמרי שיצא, אגב עם אנדרואיד מרשמלו, זה מכשיר שעולה בארץ פחות מ-500 שקלים, סביב ה-500 שקלים אפשר להגיד, והוא דגם מאוד פשוט, הוא 4 אינץ', קוואד קור, 4 ג'יגה מובנה, הוא לא איזשהו, הוא רחוק מאוד מלהיות מפלצת, וניכר בכמויות עצומות, יש קהל מאוד מאוד גדול, של אנשים שבסך הכל רוצים טלפון בשביל קצת וואטסאפ, שיחות טלפון, קצת הודעות, אולי פה ושם פייסבוק וזה, לא צריכים יותר מזה.
בואו נדבר רגע מול המתחרים שלכם. זאת אומרת, כשאני חושב על, נגיד, מכשיר מוזל נקרא לו, אני חושב נגיד על מייזו או שיומי, כל המכשירים האלה כמו שנראה מתחרה ישיר לזה. איך התמודדות מולם? במיוחד כיבואן, הרי אתם מביאים את המכשירים בעצמכם, זה לא נכון. מישהו מזמין מדיל אקסטרים. נכון. תראה, כשאני מסתכל על החברות שדיברת עליהן, חברות שאני ממש לא מזלזל בהן, מוצרים מציינים, אני חושב שלבלו יש איזושהי ייחודיות שאין לה הרבה מאוד יצרנים, גם בקטגוריה של המכשירים הנמוכים. כשאתה מדבר על סתם למשל עיצוב, מכשיר דגם שהוצאנו ממש עכשיו, הסטודיו 1, הוא מכשיר מוצב, אני לא יודעת כמה רואים את זה במצלמה, אבל זה מכשיר שכל מי שרואה את המכשיר הזה נדהם מאיך שהוא נראה. מכשיר של 1,000 שקל. ואני חושב שבדברים האלה, בעיצוב, אם זה, אם זה הוויבואר, שוב, זה דגם שהוא קצת יותר ישן, אבל זה דגם של, הוא מכשיר הכי דק והכי קל בעולם. נגיד כמה הוא עולה בארץ? הסטודיו 1 נמכר בסביבות 1,000 שקלים, הוויבואר טיפה יותר, זה דגם יותר ישן גם. הבאתי אותו יותר בשביל להראות את הקטע של הדקיקות והזה, את הייחודיות, שוב, שלבלו יש קטע של להציע דברים של אף אחד אחרים. גם אם ברמת המפרט המכשירים מאוד מאוד דומים, תמיד יהיה את הייחוד של המכשיר של בלו. יש את ה-Life Mark, עוד דגם שעכשיו הוצאנו, שהוא מאוד דומה לסטודיו 1 שהראיתי קודם, אבל יש לו קורא טביעות אצבע, וזה מכשיר שנמכר בפחות מ-1,000 שקל. כן, וזה אגב, תוכלו לראות את הסקירה שלו כבר בשבוע הבא, סקירה באתר WiseBuy. עכשיו בואו נעבור לכמה שאלות מהצופים שלנו. משה איפרמוב שואל, למה אין להם שיווק בישראל? באמת, לא רואים את השיווק. יש כאילו, יש מודעות, יש פרסומות, או שזה רק מבין אדם לבין אדם הולך? תראה, אז קודם כל אנחנו, אני באתי מתחום של המכשירים הסינים. אני לפני זה הייתי, עבדתי בחברה שהיא באה מכשירים סינים. לא נזכיר שמות, אבל בוא נגיד שרמת האמינות לא הייתה גבוהה. כשאני הגעתי לריל טיים סלולר, היבואנים של בלו, בתור מנהל המותג, אחד הדברים שדיברנו עליהם זה קודם כל בואו בעצמנו נכיר את המותג. אז שנה ראשונה לא עשינו הרבה רעש, בחודשים האחרונים התחלנו לעשות קצת רעש, עכשיו עשינו למשל קמפיין אינסטגרם מאוד מאוד גדול, שממש בימים האחרונים עלה ועוד יעלה הרבה הרבה מאוד רעש, תורכים יותר בקטע של הרשתות החברתיות, דברים כאלה, אנחנו גם, החברה עצמה ריל טיים קיימת הרבה מאוד שנים, אנחנו עובדים עם מאות חנויות בארץ, ככה שמבחינת להשיג את המכשירים אין בעיה, הם קיימים בהמון מקומות. אנחנו פחות הולכים על, לא תראו אותנו בפריים טיים בערוץ 2, או על מודות ענק באיילון. אתה יודע, אני חושב גם הרבה אנשים משווים מאוד, בצורה מאוד טבעית, כל חברת סלולר לכל חברת סלולר. ואם מסתכלים על LG, על סמסונג, שיש להם תקציבי ענק וחברות כלל עולמיות, אני לא רואה מה, איך אין להם כאילו שלטי חוצות עם גל גדות או whatever. זאת אומרת, זה בהתאם לקנה מידה של המכשיר, אני חושב גם המחיר שלו הוא בהתאם. זאת אומרת, לא צריך בדיוק. לנפח בשביל לחסות. בדיוק, אתה יודע, יש חברות שמשקיעות לך, אני יודע מה, 15 מיליון דולר או שקל או מה שזה לא היה על חברת פרסום, על מסע פרסום. אנחנו לא, אבל אנחנו מגיעים, אנחנו מגיעים לאנשים, המון פה לאוזן, מגיעים אלינו המון המון לקוחות, אני באופן אישי עובר המון על המיילים שמגיעים לחברה והמון אנשים שפונים, שמענו לכם פה, שמענו לכם מפה, בן דוד שלי קנה, דודה שלי קנה וכל מיני כאלה. לאט לאט, אנחנו לא בלחץ, יש לנו מוצר טוב, אנחנו פה בשביל להישאר, ומאמין שלא יהיה בן אדם שלא יכיר את בלו בקרוב כבר. אוקיי, בוא נעבור לעוד שאלה. איך בלו, גם מי שאל אותה רק, איתי גולן שואל, איך בלו מנסה לשווק את עצמה כנגד המתחרים, ובאמת מה הייחודיות שלה לעומת המתחרים, כי מבחינתנו, אתה יודע, סיני זה סיני, אפילו שהוא מאמריקה, כולנו חושבים על זה אותו דבר. אז זהו, אז חבל שחושבים אותו דבר, כי זה בדיוק מה שדיברתי מקודם, עצם זה שהמכשירים האלה עוברים בקרת איכות אמריקאית, ושוב, כמי שבא מהתחום הזה שמכשירים סינים, שוב, אני לא מדבר על היצרניות הגדולות, הקטנות יותר, זה עולם אחר. זה עולם אחר, יש לנו דגמים, אם דיברנו על הסטודיו אנרג'י מקודם, זה מכשיר שקיים כמעט שנה בארץ, אין לו תקלות למכשיר הזה. עכשיו אני מכיר מכשירי דגל של יצרניות גדולות שחוזרות בכמויות עצומות למעבדות, מכשירים מאוד מאוד אמינים, הקטע הזה של הבקרת האיכות, המאוד מאוד מחמירה, הכפולה בעצם של בלו, זה הדבר העיקרי שנותן את היתרון.
וכמו שאמרתי קודם, גם הייחודיות הזאת שיש, יש לכל דגם את הייחודיות שלו, ודברים שלא קיימים ברמות המחירים האלה. עכשיו, אם באמת אנחנו מדברים על, על האחריות והשירות, אם נגיד הלכתי וקניתי את המכשיר מהאינטרנט, אני יודע, אמרנו שבסין הוא לא קיים, אבל בארצות הברית, הרי שהוא מוסר גם מכשיר אמריקאי, קניתי אותו בארצות הברית, באתי לארץ, אני יכול לקבל שירות בארץ, אם קניתי אותו בחול? אתה יכול לקבל שירות, אתה לא יכול לקבל מימוש אחריות. בלו לא נותנים בעצם אחריות בינלאומית. האחריות של בלו היא מקומית בכל מקום איפה שקונים אותו. במידה ומדובר בדגם שאנחנו מייבאים, כי לא את כל הדגמים של בלו אנחנו מייבאים, אז אנחנו נשמח לעזור ללקוח כמה שאפשר, אבל מן הסתם לא במסגרת האחריות. ואם אנחנו כבר מדברים על יבוא, איזה אתגרים כאילו יש ליבואן בישראל? זאת אומרת, הרי אתה לא סתם משמין מחולה וזה מגיע וזהו. אני מבין שיש לנו 5 ימים עכשיו של שידור. כן? אתה אומר שזה סיפור ארוך. לא, כאילו... אני חושב שהבעיה הכי גדולה, במיוחד שמדובר ביבואן של מוצרים יחסית זולים, זה הקטע של העלויות. כי אני גם רואה את זה, אני רואה את זה המון בפייסבוק, אני רואה את זה המון ברשתות החברתיות שאנחנו, אני מאוד פעיל שם באופן אישי. אנשים שאומרים, ראיתי את המכשיר הזה שעולה, אני יודע מה, $50 שם, ופה זה עולה ככה וככה, ולמה זה עולה ככה? ואנשים מסרבים להאמין או להבין מה בעצם הבעיה. וכשאתה מייבא מכשיר לארץ, קודם כל, כך בחשבון שאתה מדבר על שוק מאוד קטן. זאת אומרת, אם ראית מכשיר באמזון או באי-ביי במחיר X, אל תיקח כמובן מאליו שאנחנו יבואנים של בלו בישראל, או כל יבואן אחר של מכשירים יחסית זולים, קונה בהרבה פחות מזה, כי זה ממש לא. אין לשוק הישראלי את יכולת הקנייה שיש לאמזון או לאי-ביי או לכל האתרים הגדולים בעולם. ולאז זה קודם כל, קחו בחשבון שאם ראיתם $100, זה לא בהכרח עלה לי $50. ממש, ממש, ממש לא. תוסיף לזה את עליות היבוא. עליות היבוא, יש לך מע"מ 17%, יש לך מס קנייה 15%, ובנוסף לזה, וזה עוד דבר שאנשים לא מבינים, יש לך גם את העלויות יבוא עצמם, זאת אומרת, את ההובלה. יש לך את כל העלויות של המילות מכס, יש לך הוצאות של מימוש אחריות. אני עכשיו מעניק למוצר הזה אחריות, זה עולה לי כסף. אתה באת עליי עם מכשיר תקול, אני צריך לטפל בזה, זה עולה לי כסף, זה עולה לי זמן, זה עולה לי אנשים. צריך להחזיק עם המעבדה, עם בדיוק, טכנאים. בדיוק, צריך להחזיק מעבדה, טכנאים, חלפים. כמובן, מן הסתם גם יש לך את כל הנושא של מכון תקנים. זה עולה כסף כאילו? צריך לשלם להם? מכון תקנים, כל פעם שאתה מכניס משלוח לישראל שיש בו מטעינים, אני לא מדבר על מכשירי סלולר, מטעינים, ומן הסתם מכשירי סלולר מגיעים למטען, המכשירים צריכים לעבור דרך מכון התקנים, לקבל את האישור, אתה משלם כל פעם, גם אם הבאתי את אותו דגם, השבוע ובשבוע הבא אני מביא עוד פעם משלוח של אותו דגם, אם יש מטעינים בפנים, אני צריך לשלם עוד פעם על הבדיקה של מכון התקנים. וזה עולה כסף, זה לא זול, זה לא 100-200 שקל, ממש לא. אם אני מזמין את זה, וזה, איך נאמר, חומק ככה מעיניו של בוחן המכס, אז אני הרווחתי, כי עשיתי אחד. אבל אם אני יבואן, אני חייב לשלם לכל האנשים האלה בדרך, בסופו של דבר זה מתגלגל לצרכן שמשלם, מבחינתו, משמעותית יותר. ברור, אנחנו לוקחים בחשבון, וכל יבואן לוקח בחשבון, ש... עלויות היבוא, עם המכסים הכל ביחד בפנים, אתה מדבר סביב 42% בנוסף למחיר בסיס של המכשיר עוד עצמו. עוד 42% כן. על המחיר שראיתי בחור. עוד לפני שהתחלת, עוד לפני שהתחלנו. עכשיו אתם מכניות גם להרוויח, מן הסתם. אתה יודע, אנשים, אנחנו רצינו להציע את המחיר הכי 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 טוב שאפשר, ואנחנו באמת עושים את זה, ואנחנו, רמת הרווחיות אצלנו מאוד נמוכה, אבל עדיין, ברגע שיש לך את כל ההוצאות האלה, וברגע שמן הסתם אני צריך לדאוג שבעל החנות ירוויח וכולי וכולי וכולי, אז הדברים האלה עולים כסף. וואו, אז זה כזה שינוי מבחינת, אתה יודע, הרי כשאני חושב, אני רוצה להזמין משהו, אני אומר, כאילו, לא רוצה לשלם את המיסים הגבוהים האלה, ואת כאילו, דברים שהם מגוחכים לי כצרכן סופי, לשלם, אבל בעצם, כל עוד אני רוצה לקנות עם אחריות שנמצאת בישראל, אצל כל יבואן, זה יהיה כל אחד לפחות 40% איזי. אוקיי. בוא נעבור לעוד שאלה מהצופים שלנו.
האמת שנתנאל שואל על מתי יהיה מכשיר עם 3-4 ג'יגה רם לבלו? יש מכשירים לבלו עם 3-4 ג'יגה רם. שוב, ציינתי מקודם שבלו עובדים המון המון, המון שווקים בעולם. רוב השווקים האלה זה שווקים שהתדרים שלהם הם לא אותם תדרים של ישראל. התדרי דור 4. מן הסתם את המכשירים הכי מתקדמים אני לא אביא לישראל אם אין להם דור 4. יש דברים בקנה, יש דברים שמגיעים עם התדרים שלנו. תשארו מעודכנים, תכנסו לדף הפייסבוק שלנו, תעשו כל מה שצריך, תעקבו כמו שאומרים. אולי יש לך משהו לחשוף לנו? אני יכול להשאיר פרסומת גם. יכול לחשוף בפנינו איזה מכשיר שעומד להגיע, אולי ממש מגיע עוד מעט? לא, אבל יש כמה דברים מאוד מרשימים, וגם מהפכניים במידה מסוימת שמגיעים. עכשיו, הנה שאלה, למה לקנות מכשיר שלכם, ולא מיד ריינג' של מישהו אחר? של המתחרים. מה מיוחד בבלו, מבחינתי, כצרפן? תמורה לכסף. תמורה לכסף, במכשיר, אם ניקח שוב את הסטודיו 1, שזה כרגע המכשיר הלהיט הגדול שיש לנו עכשיו, הוא נמכר בכמויות מטורפות, והוא נמכר, הוא מכשיר שעולה 1,000 שקל, ולא חסר מכשירים ב-1,000 שקל, גם של היצרניות הגדולות. אבל שלוקח אחד מול אחד, אם אתה מסתכל על רמת הבנייה, והעיצוב, והמפרט הטכני, והביצועים, תכלס הביצועים, יצרן גדול לא יציע לך מכשיר ברמה כזאת ב-1,000 שקל, כי אם הוא יציע לך מכשיר ברמה כזאת ב-1,000 שקל, אתה לא תקנה את המכשיר של 3,000 שקל שלו. פשוט מאוד. אין לך סיבה. וזה מה, זה מה שאנחנו יכולים להציע. זה הסיבה שלפחות בעיניי אין פה אפילו תחרות. עכשיו, אם אני רוצה באמת מכשיר בלו, איפה אני מוצא אותו? זה בחנויות, זה בזאפ, זה וייז, איפה זה מופיע? קודם כל, כן, בזאפ מופיעים המכשירים של בלו. אנחנו נמצאים בכמה מאות חנויות בארץ. בקרוב מאוד גם רשת מאוד גדולה. אין בעיה למצוא את בלו. אוקיי. אין בעיה למצוא את בלו, וגם כמו שאמרתי, כבר ציינתי קודם, גם אנחנו מתחילים קצת לעשות רעש, אז גם אם לא תחפשו אותנו, אתם תמצאו אותנו. אז דניאל שולדל פריי, תודה רבה. בבקשה, וכל הכבוד שצריכת להגות את השם. ואם אתם באמת מתעניינים במכשירים של בלו, תמיד אתם יכולים למצוא אותם בווייז ביי או בזאפ. תודה לארליך מרכז הצילום שהשאיל לנו את ציוד הסאונד, שבזכותו סוף סוף אתם שומעים אותנו כמו שצריך. בזאת אנחנו מסיימים את סדרת השידורים החיים מהרעיונות. אנחנו נחזור בשידורים חיים אחרים, נמציא משהו חדש וכיפי. אז תודה רבה שהצטרפתם אלינו ולהתראות.